כולם שואלים, אבל מה יחליף את אונר"א? אם לא יהיה מישהו שידאג לחינוך של הפלסטינים, לרווחה ולפינוי הזבל מהרחובות, זה רק יגדיל את המצוקה והטרור. תגידו רגע, איפה בעולם יש מדינה מתפקדת שמפנה את התקציב הלאומי שלה רק לנשק התקפי, בזמן שמישהו אחר משלם בשביל החשבונות ודואג לה לבייביסיטר לילדים, כדי שהיא תוכל להתפנות להשמדת שכניה בלי הפרעה? באיזה עוד אזור בעולם יש אנשים ש75 שנים אחרי שנגמרה המלחמה עדיין צריכים שמישהו אחר יטפל בהם ויחנך אותם? המצוקה והטרור הם תוצאה של ההסללה של אונר"א, את כל המטופלים שלה, למסלול האחד הזה, של טרור. ילדים במערכת החינוך של אונר"א לומדים לשנוא. גם אם הם היו לומדים אנגלית ומחשבים, בלבנון ובסוריה לא מרשים להם לעבוד. וגם בירדן מצירים את צעדיהם. בגלל אונר"א. תעודת הפליט של אונר"א היא מלכודת עוני ושנאה. הדרך היחידה לפליט לצאת ממנה היא להשמיד את ישראל או למות בניסיון. בלי אונר"א, שמשמרת את פצעי המלחמה פתוחים ואת נרטיב המסכנות בחיים, פלסטינים יוכלו להתחיל להחלים ולבנות לעצמם חיים חדשים. בלי אונר"א, נגלה מהר מאוד שמחנות הפליטים אינם מחנות, ולא גרים בהם פליטים. היו ניסיונות לתקן, הם לא עבדו. הייתה רפורמה. מסתבר שאי אפשר לשכנע המורה שכבר 30 שנה מלמדת את ילדי כיתה ג' על זכות השיבה והשמדת ישראל, שהם בעצם לא פליטים ולא מסכנים ושמותר להם לחיות. אז בואו נסכים שאונר"א חייבת לעבור מן העולם. מיד, כי כל יום שעובר רק מעמיק את הנזק שהיא עושה לישראל, לתלמידים שהיא שוטפת את מוחם ולסיכויי השלום במזרח התיכון. אפשר לדבר על חלופות נקודתיות, אם ממש רוצים. הוצאנו נייר מפורט בדיוק על זה, ואתם מוזמנים לקרוא אותו באתר הפורום. אבל גם אם לא נסכים על מה במקום, את אונר"א חייבים לפרק. לגמרי ולחלוטין עכשיו. כסף שהולך לאונר"א מחזק את חמאס. סיוע הומניטרי שניתן לאונר"א מחזק את חמאס. מאות אלפי ילדים שלומדים בבתי הספר של אונר"א גדלים להיות תומכי חמאס ומחבלי חמאס. בואו נפסיק לשקר לעצמנו ונודה שאונר"א זה חמאס, שאין הבדל. אי אפשר לחסל אחד בלי השני. ומי שמשתף פעולה עם אונר"א, למעשה משתף פעולה עם חמאס. ולכן מסכן את חיילי צה"ל, את החטופים ברצועה ואת אזרחי מדינת ישראל. אונר"א היא לא הפתרון, היא הבעיה. היא המקור של כל הבעיות. זה או אונר"א או אנחנו.